test, don't grab a test. I'm back in. It's a yuppie. It's a yuppie. It's a yuppie. Abba Tash. Abba B'Shamayim. Abba Tash. Nechon, it's Abba Tash. Abba B'Marom. Abba, B'Shamayim, Tash Toyo. It's a yuppie. תן לי יד, תום. בוא. אני מאוד מסוכן, אני לא רוצה ש... תתרוץ. הנה, אבא נוחת. אבא נוחת. איזה יופי, אבא נוחת. אה, אבא שוב נמרי. אבא לא נוחת. תם נוחת עלינו. אבא נחת. לא סתם הוא לא נחת. הוא לא נחת. שוב עבד עלינו. אבא שי נחת. הנה נחיתה. טוב, תן לי עם היד. בוא לכאן, בוא לכאן, בוא לכאן. מאוד מסוכן, לא? אני אגיד לך לשמור.